שתיים, חמש, פעם אחרונה שש, ולשחרר. נרים הרבה כדם, ברך, לנהוב. קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, קדימה. ולסתובב מצד השני, אותו דבר. עכשיו ביד השנייה, לקחת להרים ולהוריד. להרים ולהוריד, לקחת פנימה, ואחד, תמת יד, כן? שתיים, תגיד ברגל. שלוש. ארבע, עשו שתיים, חמש. פעם אחרונה שש, להחזיק ולשחרר. שתי ידיים מחזיקות משקולת, מחזיקים מצדדים ולשחרר כתפיים. אחד, שתיים,